נחל אלכסנדר מתחיל לדרכו במרכז השומרון ממערב לשכם. בדרכו אל הים התיכון חוברים אליו כמה נחלים שאחד מהחשובים הוא נחל שכם. כעבור 32 קילומטרים לערך, נחל אלכסנדר נשפך לים התיכון מדרום למכמורת. באזור הזה עובר שביל ישראל שמגיע מאזור חורבת סמרה. אפשר לצעוד כאן על חלוקי ים, אבני חוף גדולות משויפות. כאן אתם יכולים לראות את הסירות, את המפרשיות באימונים של בית ספר ים ומכמורת. השביל הוא יפה, הוא נהדר, מאוד נעים ללכת לאורך החוף. מהר מאוד הגיעו אל רכס קורקר שיוצר מצוק מאוד נחמד שיורד לתוך הים. מאחוריו אפשר למצוא לגונות נחמדות. אם תתפסו אליו תגיעו אל תל מכמורת. תל מכמורת בעצם ניצב על רכס הקורקר, הוא יוצר את המפרץ הקטן, המעגן הקטן של מכמורת. תל מכמורת היה מיושב כבר מתקופת הברונזה, ובסוף התקופה העות'מאנית היה כאן נמל חשוב שבעצם ישב על שפת נחל אלכסנדר, שמו היה מינט אבו זבורה. מכאן יצאו אבטיחים שגדלו בשומרון, השיטו אותם לאורך נחל אלכסנדר אל השפך, מכאן אספו אותם אל ספינות, אל אוניות, ויצאו אותם אל מצרים. אם תרדו מרכס הקורקר, תוכלו להגיע לאזור טבלות גידוד. כאן אפשר לראות את המלח שנצבר כשמי הים התייבשו. במרגלות רכס הקורקר תוכלו למצוא לגונה נחמדה וטבלאות גידוד שיש בהם בעלי חיים וצומח ימי מאוד מעניין ועשיר. מולץ לטפס על הטבלאות בזהירות, לא להרוס ולא לקלקל, וגם לשמור על כפות הרגליים. אנחנו הגענו כאן לצלם ביום של ים ממש רגוע לקראת השקיעה. אפשר לראות כאן את תלמידי בית ספר מבואות ים של מכמורת באימון סאפ. אתם יכולים להגיע, לטייל, לשמור על הטבע. תהנו בטיול שלכם בנחל אלכסנדר ובחוף מכמורת. תודה על ההקשבה ונתראה ונשתמע בסרטון הבא.